יום אחד בשתן ראיתי דם. לקחו לי ביופסיה משלפוחית השתן. התוצאה חזרה אחרי כמה ימים, אמרו לי, יש לך סרטן. כימותרפיה הייתה די כבדה, 18-19 שעות כל יום. זה נמשך כ-4-5 חודשים. אחרי שהוא התקדם על שני קווי טיפול, לא הגענו לתוצאות רצויות, עמדנו מול שוקת שבורה. הרופאה ככה הייתה אופטימית, אני חושב. היא אמרה לי, בהתחלה, זה יש לך שנה לחיות. מיכל לקח אותי לשיחה ואמר לי שהוא עסוק מדי, והוא לא יכול להרשות לעצמו למות, ואני חייבת למצוא לו פתרון. הרופאה אמרה לי, יש עוד בדיקה אחת שאנחנו חייבים לעשות, פאונדיישן. המקום של רפואה מותאמת אישית, על בסיס של רצוף גנומי של הגידול, הוא בעצם אופציה שחשובה לנו כשאנחנו ממצים את הטיפולים המקובלים. במקרה הזה בחרנו את הבדיקה של פאונדיישן. כשהגיעו התשובות של פאונדיישן 1, הרופאה המליצה לי על טיפול ממוקד. לסרטן בדרך כלל שמופיע אצל בשד של נשים, ולשלפוחית השתן אין מקרה אחר בישראל, אני הראשון. בשלב הזה החלטנו ללכת על אופציה של טיפול, שהוא טיפול מקובל בסרטן שד. המצב שלו השתפר פלאים בתוך כמה חודשים. הרופאה נתנה לי שנה. אחרי 3 שנים, אתה רואה, אני פה.